שלום לכולם, ברוכים הבאים לתוכנית טוב. שלנו, התוכנית שנקראת הספסל הווירטואלי. זה אני עד שנמצא ביפן, ועדי היקר שק שנמצא עכשיו בשליחות מיוחדת בגרמניה, חברים. בגרמניה הוא נמצא, בדויטשלנד. מה המצב שק? נכון, אני בגרמניה היום, כן. הכל טוב? הכל בסדר, מה נשמע איתך? איך שם ביפן? אלס גוט, הכל בסדר. אוקיי חבר'ה, טוב אז בואו נעשה את הפתיח שלנו וניגש לסרטון. אוקיי, אז שלום לכולם, אהלן, מה קורה? כולם מרגישים? שלום שלום. אה, נפתח במספר נושאים שפשוט ככה עולה לי לראש, כי זה המהות של הספסל הווירטואלי הזה, פשוט לדבר על הכל. נכון. אני אפתח בזה, במה אני עושה פה? איך הגעתי לגרמניה בכלל ומה אני עושה פה? אז יש לי משפחה כאן, בגרמניה. אה, אז באתי לבקר אותם, להיות איתם קצת, ו... וגם קצת ככה לברוח קצת לא לברוח, לקחת איזו אתנחתא קטנה מכל המצב שקורה כרגע בארץ, נכון להיום. אה, זה אחת הסיבות. חוץ מזה, כן, הרבה זמן לא ראיתי את חמותי, ככה שאני מאוד שמח איך לפגוש אותה, כמה שנים לא התראינו. אז עכשיו אני נמצא אצלה, היא כרגע בעבודה, אבל אני כרגע אצלה. והכל בסדר, נהנים פה, מקום פה נחמד, קר, קר בגרמניה, קר. איך אצלך עד, יורד גשם שם ביפן? את האמת לא, המזג אוויר, המזג אוויר נראה טוב. דרך אגב, אני קצת חולה. קיבלתי מלא תרופות, חבר'ה, תראו, אני אראה לכם. או, כל זה, זה חבילה של תרופות, כי יש לי סוג של שפעת. אמ, וכאילו זה די מעצבן, אני שונא להיות חולה. אני שונא מחלות באזור האף, אבל שק נתן לי תרופת פלא איזה מקרים. מפולפלת. הפלפוליאדה הזאת שמרפאה מחלות באזור האף. טוב, אמרתי את זה. יצאתי ידי באזור חובה. האף. יצאתי ידי חובה, אחי. כן. תשכח מזה. נראה לי אף אחד לא מבין, אחי, אף אחד לא מבין על מה אנחנו מדברים עכשיו, לאף אחד אין לו מושג על מה דיברנו. כן. אנחנו, תנסה בעריכה שהעורך יעלה איזה לינק לזה, לשק חולה, מה שלא זוכר איך קוראים לזה. אוקיי, טוב טוב, יהיה לכם חבר'ה, יהיה לכם איזה לינק פה למטה או כן, למעלה, כן כן, זה בסדר, זה לא בעיה. בקיצור חבר'ה, כן. אז כן, אז גיגים שלנו, גיגים. אני קצת חולה, אבל המזג האוויר פה הוא בסדר, קצת קריר את האמת, בעיקר בלילה, אבל גשם אין לנו פה. אצלכם יורד גשם בגרמניה? ירד אתמול, עכשיו בערך איזה 14 מעלות בערך, שעה בחוץ, כן. בערך, כמו שאתם רואים, אני עם ארוך, אני לא רגיל, בארץ תמיד חם, אבל כן, בגרמניה זה מקום יותר קר. אני נמצא עכשיו על הר, חמותי גרה על הר, באיזה כפר נידח, בשום מקום, אבל זה מקום ממש יפה ונחמד ושקט, כמו שאתם רואים, כמו שאתם שומעים, רק אותי, וכן, כרגע אין פה אף אחד, אז זה ככה, זה נותן לי את ההזדמנות להקליט ולדבר, זה נחמד. חוץ מזה, יפה מאוד, אז יש לי שאלה אחת קטנה. אה, כמה פעמים כבר היית בגרמניה? המון, המון פעמים. אני פה מ-2009, התחלתי לבקר. להגיע. כן. 2009, כמעט כל שנה, עד 2015-16, לקחנו להפסקה, ואז התחילה קורונה, התחילו עניינים, פה ושם, ועכשיו חזרתי שוב לבקר בגרמניה, וזהו, הייתי בא כמעט כל שנה, עד לפני וואו. הקורונה. יואו, נראה לי היית בגרמניה הרבה כן, יותר ממני. הייתי נראה לי רק פעם אחת בגרמניה, את האמת. המון. אבל תגיד, מה בעצם הדבר שאתה הכי אוהב בגרמניה, במדינה הזאת? Mm. כרגע גרמניה היא מדינה גדולה, אבל אני יכול להגיד רק מהחוויות שלי, ברוב הזמן הייתי בדרום גרמניה, כן. מרכז, דרומה, לא ברלין, לא באזור הזה, יותר באזור של שטוטגרט, יותר באזור של מינכן, יותר באזור של אולם, במקומות האלו, זה רוב,
הנוכחות שלי במקומות האלה. אבל כן, גרמניה סך הכל היא מדינה נורא יפה בגלל שהיא הרבה הרבה גשם, אז זו מדינה ירוקה, מאוד אירופאית, כמובן, הרבה בנייה אירופאית, ואתה יודע, כל הדברים שמתלווים לזה, כל הדברים האירופאיים שקיימים, יש פה ארמונות, יש פה באמת נופים יפים מאוד, באמת מדהים, כמו שיש באירופה. הקר פה נורא, אנשים פה, אני תכלס מאוד אוהב אותם, מאוד, המשפחה שלה גם נורא נחמדה, אנשים נורא נחמדים, כי אתה יודע, זה מדינה רגועה סך הכל, הם בסך הכל ממש נחמדים, הכל בסדר. גרמניה מקום טוב סך הכל, חוץ ממה שבאמת קר פה, אבל צריך להתרגל לקור. קר כאן, כן. הבנתי, אחד הדברים שאני הכי אהבתי בגרמניה זה דווקא האוכל שם ממש טוב לפי דעתי, והבירות, כן. כאילו אני כן, טיפוס של אוכל, אז אני תמיד מסתכל על האוכל במדינה שאני מבקר בה. אז כן, כן, מאוד מאוד, אני חייב להביא לפה כמה בירות, כן. כן, בירות גרמניות זה באמת דבר טוב. וכן, והנופים, נכון, הנופים באמת ממש יפים. אני את האמת לא הייתי במקומות שאתה היית, אז שקד, אתה בעצם היית באזור הדרומי יותר, אני דווקא ההפך, אני הייתי יותר בפרנקפורט. Mm. כאילו, כן, שם זה קצת באמת שונה, וגם אתם יודעים, מי שלא יודע, אני ושקד, אנחנו שנינו מדברים גרמנית, אבל יש כמה סוגים של גרמנית. בעצם, יש דיאלקטים שונים מאזור לאזור. ויש גם, יש נכון. למשל, יש גם גרמנית של גרמניה, יש גרמנית של אוסטריה, יש גרמנית של שווייץ. ששווייץ אני לא מבין בכלל, אחי. שמעתי פעם שוויצרית, אחי, אתה לא מבין מילה אפילו, אתה לא מבין מה הם אומרים. זה כזה שבוכצך, מוכצך, בכצך, בוכצך, זה כזה הרבה חטים כאלה. אחי, זה נשמע כמו הולנדית. כן. כן, יש להם הרבה... כן, בסדר. כן, כן, כן. אז אתה כאילו בעצם מבין את הדיאלקט של שווביש, נכון? של שוואביה, של אזור, רביש, כן. של כן, זה שטוטגרט, דלק כן? דרומי מאוד, כן. כן. במה הוא יותר שונה מאזור הדרום. בעצם? הוא שונה כאילו מהגרמנית הרגילה? מהגרמנית כן, הסטנדרטית? נורא שונה, נורא שונה. כן, הוא נורא שונה, יש שם יותר, הם פשוט יותר קיצורים. זאת אומרת, לוקח מילה כמו איש בין, כמו שזה אני, I am, זאת אומרת איבה, זאת אומרת איבה. איש בין, זאת אומרת איבה. איבה. כן. היי היי. וואו. ועוד מלא דברים כאלה, ויש להם כל מיני ניבים שלהם ודברים שלהם, כי תשמע, כל מדינה לדעתי שהיא נורא ישנה, כמו יש לה גרמניה היסטוריה. למשל, כן. נוסדה בשנת 900 ומשהו, כן. יש לך מדינה יותר מאלף שנה, או יפן גם שהיא מדינה נורא ישנה, נכון. אז תמיד יהיה נכון. דיאלקטים. דיאלקטים, נכון, נכון, נכון. ראשוניות ולא זה, אז אנשים שמרו על איזשהו שפה של המקום, מקומית, כן. שפה מקומית. כן, כן. שפה מקומית, נכון, נכון, דברים נכון. מקומיים. כמו שאתה למשל סתם, אנחנו יושבים עם חברים בכיתה, אז בכיתה יש לך כל מיני דברים קטנים כאלה, שבדיחות אישיות, דברים נכון, אישיים, נכון. שמבחוץ אף אחד לא יודע ולא מבין מה קורה, אז תאר נכון. לך אם זה באמת בעיר שלמה, מה קורה. כן. אז נכון. לדעתי ככה פחות או יותר הדברים האלה, למה באמת הם קורים. עכשיו בישראל אין לנו סלנג, אין לנו דיאלקטים, בגלל כן, שאנחנו מדינה מדינה קטנה מאוד מדי. מדינה גם קטנה. חדשה. חדשה. כן, כן. כן, מדינה בת 75 שנה, זה באמת מדינה חדשה. למרות ש... כן, אבל זה לא למרות ש... תקשיב, חבר'ה, תקשיבו. יש סלנג אשדודי, יש מילה אשדודית. המילה פיחו. מדינת פיחו. אחי, חוץ מאשדוד, אף אחד לא מבין אותה. אני אומר לך, הייתי בתל אביב, אמרתי לאנשים את כן, המילה הזאת, אמרו לי, מה אתה מדבר? ובאשדוד כולם מכירים אותה. אז כאילו, יש גם בישראל דיאלקטים קטנים כאלה, יש ניבים. גם בישראל זה קיים, כן, אבל יש גם בקטנה. בירושלים גם כל מיני דברים נכון, קטנים שמעתי, וגם בבאר שבע יש. נכון, נכון. אז יש, אבל זה אפילו ממש בישראל. מילה אחת או שתיים, זה באמת קצת, כן. לא זה טוב. לא כמו גרמניה, כן, כן. בדיוק. או גרמניה זה יפן. ממש תקופה שלמה כמעט, נכון, נכון. שמשתנה לגמרי. אה, למשל גרמני שבא נגיד סתם מפרנקפורט או במקומות בדוסלדורף, לא יודע מה, הוא בא פתאום לאזור הזה, והוא שומע אנשים מדברים פה בסלנג, הוא לא מבין כלום, לא מבין כלום. הוא לא יבין מילה, הוא לא יבין כלום, על מה מדובר בכלל, נכון, לא נכון. יבין שום דבר. אבל יש הרבה אגב, שיודעים את הסלנג, דיאלקטים, כן. כן, אגב, גם, כמו שאמרת נכון מקודם, גם בצרפת יש דיאלקטים שונים. נגיד באזור פרובנס, באזור פריז, זה שפות כמעט שונות, יש שם דיבור שונה. וגם באיטליה, אחי, אני אגיד לכם, באיטליה זה ממש נראה לי הכי קיצוני. אם אתה הולך נגיד למילאנו בצפון, ואתה הולך לסיציליה בדרום, אחי, זה ממש שפות שונות לגמרי, וכולם מדברים איטלקית. אבל זה נכון, דיאלקט, זה מבטא כל כך שונה שהם לא מבינים אחד את השני. זה באמת כן. ממש מעניין, כן. אבל בישראל זה באמת לא, זה לא מגיע למצב הזה, כי זה גם מדינה חדשה כמו שאמרת, וגם היא קטנה מדי.
הכל מצומצם, הכל צפוף. נכון, כן, כן. אז לא יכול להתפתח משהו כזה, כן. וכולם מכירים את כולם. כן, כן. כן. נכון, נכון. יפה, מעניין מאוד, מעניין מאוד. אבל אה, כן, זה נורא מעניין, נורא נחמד פה באמת, נורא שקט כאן. טוב טוב. רציתי האמת כמה פעמים באמת ממש לעבור לפה, הייתי פעם אחת פה חודש שלם. כן. ב-2015-2016 הייתי פה חודש, Mm, וחשבתי באמת לעבור לפה עם הילדים והכל, אבל בסוף לא קרה, עדיין אנחנו בישראל. כן. אנחנו תמיד באים לבקר ולראות מה קורה. כן, אבל גרמניה זה מקום מאוד נוח, נראה לי לגור שם זה מאוד נוח, מאוד רגוע שם. כן, מאוד רגוע, צריך להבין את המנטליות של האנשים, אבל סך הכל כולנו בני אדם, אז זה לא כזה מסובך. כן. דרך אגב, אתה מתעדכן, מאז שהגעת לגרמניה, אתה מתעדכן מה קורה בישראל, אתה רואה חדשות והכל? ברור, כמובן, כל הזמן אני מסתכל, כל הזמן רואה מה קורה, כל הזמן. מצב לא קל בכלל, מקווה שיסתדר, מקווה שיעבור, מקווה שבאמת נוכל לחזור למדינתנו היפה, וזהו. אני באמת, אני גר בישראל, אז כן, כן. שם זה החיים שלי, אז כמובן. כן, אתה גם עובד בישראל, העבודה שלך שם, הכל שם. כן, כרגע גם העבודה שלי סגורה, כל המשרדים Mm, סגורים, אז וואו. כן, אז כרגע אני פה בגרמניה, מסיבות, כן, מסיבות כאלה, סיבות אישיות, מלא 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 סיבות, אבל כן, בסופו של דבר אני פה. זה גם זמן לאתנחתא, זמן לראות את המשפחה, ואתה ביפן, אבל כמובן לכולנו יש משפחה בישראל. נכון. לכולנו כן, יש משפחה בישראל, וכולנו דואגים למה שקורה שם עם כל הבלגן הזה, ואנחנו באמת מקווים שהמדינה, הממשלה הזאת, באמת תעשה את מה שצריך ותמחק את הארגון הטרור הרצחני הזה שנקרא חמאס. זה בכלל, לא יודע, זה... mhm, אני לא רוצה עכשיו להתחיל להאשים פה אנשים, אבל לפי דעתי זה ביזיון שבכלל הארגון הזה קיים עד עכשיו. הוא היה צריך להיות מחוסל כבר כן, מזמן, כאילו, הוא היה צריך להיות מחוסל כבר לפני כמה שנים, לא עכשיו, אז כאילו... אבל אתה יודע, עדיף מאוחר הוא מאשר כבר אף פעם. מורח ומורח ומורח. כן, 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 בדיוק, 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 כן. כן, חבל שהגענו לאסון הזה, למה שקרה, זה באמת היה מזעזע, נכון. אבל מקווה שבאמת יטפלו בזה וישמידו את החלאות האלה. כן, כן, איך שאומרים, הרבה דברים נחצבים בדם, לצערנו. כן, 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 חבל. אוקיי, טוב. ונושא נוסף שהוא מאוד מאוד חשוב, כפרה עליך נשמה, אמ, מתי אתה בא ליפן? זה מה שהכי חשוב עכשיו. אני, סתם, סתם. תקשיב, כל בן אדם שאני פוגש, אני מספר לו איזה כיף היה לי ביפן, ומה, אני כבר רוצה לבוא, ורוצה לבוא. כן, אבל ככה נראה, כן, נבוא שנה הבאה, זאת אומרת, 2024, כמובן, נבוא ליפן, אנחנו מחכים ואנחנו כפרה. נסע הרחק מגבולות טוקיו, אז כן, תתכונן, נכון, נכון, נכון. פעם שהיית, תתכונן לאיזה הפעם יום, האחרונה יומיים שהיית, לפני היית הכל. יותר באזור של הבית שלי, כאילו אני גר באזור טוקיו, אז היינו יותר באזור של, כאילו האזור פה. ובאמת ראינו נכון, מקומות מגניבים. אודייבה כן, ושינג'וקו וגשר נכון, שיבויה, גשר שיבויה. שיבויה, איזה גשר זה היה. גשר שיבויה, גשר בויה, כן, אבל פעם הבאה אנחנו יותר נרחיק קצת למקומות אחרים קצת. כן, כן, כן. נלך יותר רחוק, ניקח את הרכבת המהירה. המהירה, כן, נכון. יפה, יפה. יש לך עוד איזה משהו להוסיף? איזושהי אמירה אה, פוליטית? לא, פוליטיקה זה פחות משהו פחות מעניין אותי, פחות אני נכנס לזה גם. סך הכל, זה, הכל טוב, באמת, הכל בסדר. כולם פה נהנים, קצת נחים, נרגעים, וזהו, זהו בגדול. אין לי המון דברים לומר. טוב, שמע, אני קודם כל, באמת, שוב, אני אגיד זה עוד פעם, אני מקווה שהכל יסתדר כמו שצריך, שהמצב בישראל באמת יחזור להיות כמו שצריך, כי באמת הכי כמובן, חשוב שהאזרחים שגרים בישראל, שיהיו רגועים ויחיו כמו שצריך. זה הכי חשוב. אמ, yes. שתחזור השלווה ושתוכל גם אתה לחזור הביתה, לחזור לעבודה. וזה בעיקרון הדבר הכי חשוב. וחוץ מזה, כמו שאמרתי, אני מחכה לבואך ליפן, ואנחנו נעשה חיים. יהיה כיף. מהמם.
כן. אז גם אני חבר'ה, מצפה לזה ומחכה לזה. ברור, ברור, כי זה היה כיף כפרה, אני יודע שנהנית ביפן, תקשיב, אמרתי לך את זה גם לפני כן, לפני שבאת ליפן אמרתי לך שהטיול שלך ביפן הוא יהיה בלתי נשכח כפרה עליך, אין, זה, יפן זה המדינה הכי כיפית בעולם, שמע, שמע, כן, כן, אתה צודק, באמת היה בלתי נשכח. כמות ההקלטות שהקלטנו זה היה פשוט בלתי וואי, נגמר. אחי, גם וידאו, גם כל הקלטות דקה קוליות, היה ככה עם מיקרופון, תופס אותי בכל מיני מקומות מוזרים. חבר'ה, כל דבר הקלטנו. הוא רק קם לא בבוקר, צחצח את השיניים, עוד לא אכל ארוחת בוקר, אני כבר עם מצלמה, מה יש לך להגיד היום, שקד? צריך- לוקח, הוא הסתובב עם חצובה ומצלמה באמצע הסקייטרי. אחי, אנשים הסתכלו עליי כמו איזה פסיכופת, כאילו, מה הוא עושה פה? כן, הקלטנו שם את השיר וזה, כן. צחוקים האלה. שמע, זה כאילו, זה היה תכלס אחי, זה היה מלא עבודה, וזה היה גם הרבה טרחה בשבילי, כדי לסחוב, להחליף עדשות, אבל זה היה כיף כי כן, חשבתי על התוצאה, שזה יהיה סרטון מגניב כזה, זה הקטע, אני כאילו, אין לי בעיה לסחוב חצובות ומצלמות, ואחי, אני עם כמה מצלמות עליי, אני עם כמה עדשות, אני עם שתי חצובות, אני נכון. עם מלא ציוד, יש לי תיק עם מלא דברים, אבל אני יודע שיש לי מטרה, שיהיה סרטון מגניב בסוף, אז כן, איזה צלם, מקצוען. זה שווה את ההשקעה, שווה את ההשקעה, כן, כן, כן. יפה אוקיי, יפה, אז בקיצור בוא נסכם את השיחה. סבבה. אני... אז אני מקווה שתהנה מהשהות שלך במדינה שנקראת דויטשלנד, שזו בעברית היא נקראת גרמניה. רבניה, אה, כן, גרמניה. דייקשן. דנקשן. ואני מקווה שכמובן, כמו שאמרתי מקודם, שהכל יסתדר ותחזור כמה שיותר מהר לישראל. וזהו, בעיקרון. שק, יש לך איזה תודה מילים רבה. אחרונות? משהו להגיד? אני, כן, אני מאחל לך בריאות איתנה, לך איזה חמוד. ולאף שלך. די, די, די. לך מחלות באזור האף. תפסיק, תפסיק, אני אמחק את זה מהסרטון. סתם. אתה יודע, תילעס מסטיק, זה מאוד עוזר לאף. כן, קניתי גם סוכריות כאלה, יש פה משחרר. ביפן, יש ביפן דבר שנקרא נודו אמה, נודו אמה. נודו זה גרון, ואמה זה כבודו זה סוכריה. טוב. כן, זה סוכריות מציצה כאלה, שהן עוזרות לגרון, אז בתכל'ס זה די עוזר, אבל כאילו, אתה יודע, זה נגמר די מהר. אז כאילו, קניתי חבילה אתמול, והיום זה כבר נגמר. נה, כן, זה עוזר, זה טוב, כן. כן, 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 כן. או אוקיי, לך שק, תמיד הולך לקומביני לקנות עוד כמה כאלה. כן, תמיד אפשר ללכת לקומבני, יש לי פה קומבני ליד הבית. כן. אז שק, בוא נציג אותך כרגיל, כי זה הסיום המסורתי שלנו. אין דבר כזה לסיים סרטון בלי ששק יגיד מספר מילים, ובלי שאני אגיש אותו. אז חבר'ה, אני הולך להגיש אותו, שימו לב. אני יודע שחלקכם תגידו, what the fuck, מה, הם חולי נפש. אבל אין מה לעשות חבר'ה, זה המסורת. זה כן, המסורת. זה המסורת. טוב חבר'ה, מסורת עתירת שנים. די, אתה מביך אותנו. סתם. טוב חבר'ה, קבלו, שבחו, בתופים ובמחולות, שק! חג שמח, מועדים לשמחה, חגים מוזמנים לששון. תקדיש. יאללה ביי! ביי.